תודה רבה על הדברים. שרית גולן, סגנית ראש העיר, בבקשה. טוב, אז צהריים טובים. האמת שאני מתרגשת מאוד שכנסת ישראל בוחרת לקיים דיון על היעדר מיגון, על שכונה ספציפית, בעיר ספציפית, מכל השכונות והערים בארץ. אז אני מודה גם למי שיזם את הדיון הזה, שחבל שכשהוא הגיע במלחמה לחיפה, הוא לא טרח לעבור אצל ראש העיר ובמרכז ניהול המשברים, כי באמת חיכינו לעזרה, ועזרה גדולה מהממשלה, כמו רשויות אחרות, כשהיינו צריכים לפנות תושבים, וכשהיינו צריכים להתמודד לא רק בשכונת הדר, אלא בשכונות אחרות, כמו שער העלייה, כמו שכונת חליסה, כמו ואדי ניסנס, כמו שכונות בכרמל, שהצריכו מענה למיגון מלא, ופינוי של תושבים. אז באמת אני מתרגשת, אבל אם נהיה ענייניים, אפשר היה לחסוך את הדיון הזה אם היו מרימים טלפון ומדברים איתנו. אנחנו נמצאים בקשר שוטף בשנה וחצי האחרונות עם משרד השיכון, שם המנכ"ל מצוין דרך אגב, יהודה מורגנשטרן, שהיום הוא גם בעצם ממלא מקום מנהל הרשות הממשלתית להתחדשות עירונית, וגם נפגשנו איתו לאחרונה, כי שכונת הדר זקוקה לתוכנית משלה, וזה נכון. ולמה היא זקוקה לתוכנית משלה? כי שכונה בעלת מרקם ייחודי. זה לא רק העניין של מבנים לשימור, ויש שם מאות מבנים לשימור, גם של סגנון באוהאוס, גם של סגנון בנייה ערבית, גם סגנון בנייה משולב, שצריך לשמר אותו, ועם שלא זוכר את העבר שלו ואת ההיסטוריה שלו, אין לו הווה ואין לו עתיד, ולכן שימור זו לא מילה גסה, אבל לא רק שימור זו לא מילה גסה, גם מרקם של שכונה זה שימור, וגם מרקם של שכונה זו היסטוריה. ואם אנחנו מדברים על פינוי-בינוי במסלול קלאסי, פינוי-בינוי במסלול קלאסי שמצריך מכפילים של פי 5, פי 6, יביא אותנו תמיד למגדלים, לבנייה מגדלית, ופחות לבנייה מרקמית, בדיוק אותה בנייה מרקמית שצריך לשמר בשכונת הדר. ולמרות כל זאת, אני יכולה לומר לכם, שבהדר למבנים לשימור אנחנו מקדמים אין ספור בקשות להקמת ממ"דים איפה שניתן. איפה שלא ניתן יש מנגנון טוב לא פחות, והוא שיפור מיגון, גם אותו אנחנו מאשרים. בחלק מהמקומות יש תמ"א 38, אנחנו אחת מהרשויות הדי בודדות בארץ שקידמו תוכנית להתחדשות בניינית. היא אמורה להגיע לדיון להפקדה בחודש ינואר בוועדה המחוזית. נמצא פה נציג הוועדה המחוזית לצידי. גם שם, גם בשכונה המדוברת? שנייה, ההתחדשות הבניינית בעצם כוללת את מרבית העיר חיפה, ובין השאר את שכונת הדר, היא מתייחסת אליה, כאשר לגבי היא גם נותנת את המענים של מהם אחוזי הבנייה, מהם מגבלות הגובה, הכל כפונקציה של הצביון. דרך אגב, הגובה המותר בהדר במרבית השכונה הוא 6.5 קומות, 7 קומות, בדיוק כמו שכונות רכס הכרמל. איפה הקושי שלא נעלם מעינינו? הוא בדיוק הקושי של כלכליות. מדברים על כלכליות, אנחנו מתגברים על זה בהקשרים של פרויקטים של תמ"א 38/התחדשות בניינית, בהגדלת הצפיפות של המגורים, מנגנונים של דיור מיוחד, ואפילו מתפרסים בזכויות הבנייה בקווי הבניין. ונכון, זה תמיד מורכב. סוגיה חשובה. אלא אם כן אתה הולך לוועדת כספים להביא לי איזה מיליארד שקלים לשכונת הדר. בשביל מיליארד אני לא עולה למעלה. זה חוסך. אבל באמת אם אני אתקדם, אז ההתחדשות הבניינית / תמ"א 38 מתקיימת. אנחנו דרך אגב כן רואים אותה יותר ויותר בחלק מהרחובות בהדר, שהם מוטי עירוב שימושים, רחוב נורדאו, הרצל, החלוץ וכן הלאה. כן אנחנו התחלנו לקדם מנגנון של פינוי בינוי התחדשות עירונית, למשל
למשל בכל הרחובות שהם מתחת לשוק תלפיות, נפתלי אימבר, ברזילי וכן הלאה. רק לאחרונה הוצאנו קול קורא יחד עם חברת שקמונה שהיא חברה ממשלתית עירונית וחברה יזמית פרטית שניגשו לקול קורא הזה, כאשר שם אנחנו מקדמים מנגנון של פינוי בינוי, 170 יחידות נכנסות, 470 יוצאות שם, אבל אנחנו זקוקים לקרקע משלימה. זה סוג של מנגנון של ניוד זכויות, אבל קרקע משלימה זה אומר שאנחנו חייבים את רמי בתמונה. למרבה המזל אנחנו עיר בהסכם גג, אז יש לנו את יחידות הדיור כדי לממן את האירוע הזה, ורמי רק צריכה רגע להחליט עם עצמה איך היא מול כל הרשויות מטפלת בעניין הזה של קרקע משלימה, אבל אפילו סימנו את הקרקע המשלימה. איפה אנחנו בכל זאת צריכים את העזרה של הממשלה? ואנחנו בדרך כלל מקבלים אותה. היינו לפני מספר שבועות אצל מנכ"ל משרד השיכון, ובנוסף לזה שיש את התוכנית להתחדשות בניינית, ובנוסף לטבעות היהודיות שאנחנו עושים, ולתוכנית האב שהתחילה בקדנציה הקודמת תחת חברי שנמצא כאן מיכי אלפר, תוכנית לשכונת ויז'ניץ גאולה, שהיא גם חלק ככה עליון של הדר. כן, ביקשנו תקציב ממשרד השיכון לתוכנית טאבה להדר. למה אנחנו רוצים טאבה, תוכנית בניין עיר, שמכוחה ניתן להוציא היתרים? זה יכול להקל מאוד על הכלכליות של פרויקט, ברגע שיזם יודע לבוא ולהגיד שמתוך הטאבה הוא רק מוציא היתר ולא מתחיל את כל ההליך התכנוני. אני מאוד מקווה, באמת מילה טובה למשרד השיכון, הם כן פרטנרים מעולים, ללא הבדל דת, גזע, צבע ומין. השנה הם אישרו לנו טאבה דומה לשכונת הבאס שהיא מורכבת לא פחות מהדר. אנחנו מקווים לקבל את התקצוב לשנה הבאה, ואז אנחנו נוכל ביחד עם הוועדה המחוזית לקדם תוכנית מהירה יהודית לשכונת הדר שתאפשר את המנגנון של התחדשות עירונית. איך אני מסכמת את האירוע הזה אם שואלים אותי, והתחלתי בצורה צינית וביקורתית, אני עדיין סבורה לא שמת לב, אז אני אחזור על הדברים. לא? אני עדיין חוזרת לציניות והביקורתיות. הסיפור של הדר הוא לא סיפור מגזרי חרדי, כי באותה מידה הייתי מצפה שיתקיים פה דיון על השכונה הסמוכה, שכונת ואדי ניסנס, שהיא במצב מיגון הרבה יותר גרוע. ולכן אני מקווה ובונה ומאמינה שחבריי לא באו לדבר פה רק על איך אנחנו דואגים למגזר מסוים ולא למגזר אחר. מה שאני מציעה זה שכולם מוזמנים לעיר חיפה, ואני בטוחה שראש העיר ישמח לקבל את כל מי שירצה, כדי לבוא ולחשוב ביחד איך אנחנו מתקדמים עם מה שכבר ביקשנו. השותפים הרלוונטיים כבר קיימים, זה משרד השיכון שקיים בתמונה, זו הוועדה המחוזית שקיימת בתמונה, פשוט צריך לבוא להגיע ולהתעדכן, פחות פופוליזם, יותר מעשים. תודה רבה. בודד בתוך המיגון של מבנה לשימור? בתוך המיגון של מבנה לשימור יש פתרונות וניתן בהחלט למצוא את הפתרונות, אנחנו יחד עם העירייה. כבוד היו"ר, הם יושבים כנציגים בוועדת השימור העירונית. במבנים לשימור, למועצה לשימור יש נציג בתוך הוועדה. אנחנו כן נגיד שכדי להקל על התהליכים במבנים לשימור עצמם של ממ"דים, אנחנו אפילו לא מעבירים את זה, תסלחי לי, אנחנו אפילו לא מעבירים לוועדת שימור, אלא באמת מקבלים רק את עמדת מחלקת שימור ודנים בשיפור מיגון או בממ"ד במסגרת ועדת שימור. אני שואל כי בכובע שלי לפני שנהייתי חבר כנסת אז בניתי בחיפה, וגם עשיתי שם פרויקט לשימור, ויש שם מחלקה מאוד מקצועית בעירייה, אבל זה היה פרויקט מאתגר. לכן אני שואל, אני לא יודע מה הסטנדרט השימור בהדר, זה היה בעיר למטה. אבל אני מניח שזה מאתגר לייצר מיגון בתוך מבנה לשימור, אם אנחנו גם רוצים להגדיל כדאיות כלכלית ורווחיות של יזמים. אנחנו כן מאפשרים ממ"דים בחזית אחורית, בוודאי לא בחזית קדמית. תחת הקדנציה הקודמת של מיכי אלפר שנמצא פה והיה בתפקידי היום לפניי, קודמו סקרי השימור של הדר שאמורים להגיע אלינו עכשיו לוועדת השימור, עם מאות מבנים דרך אגב, הרבה יותר ממה שקורה בתל אביב, ומצד שני כדי באמת להקל ולייצר ודאות תכנונית ולעזור ליזמים, אנחנו גם מקדמים ועובדים על מסמך מדיניות שימור. ב1 בינואר תיכנס מנהלת
מוקמת מחלקת שימור חדשה, מתוך הבנה שלצד שימור צריך גם להיות פרגמטיים ולקדם מיגון ולקדם תמ"א 38 ולקדם פינוי בינוי. זה צריך להיות מפגש משותף, ונכון, זה לא התחדשות עירונית קלאסית, למשל כמו בקריית אליעזר, ששם אנחנו גם יודעים, כמו שהיא אמרה, להרוס ולבנות מחדש. אוקיי, בסדר גמור. מינהל התכנון נמצא? אבל אני כן אגיד, אם יותר לי בהקשר הזה, והבאתי לך את השקף של הנתונים, אין ספק שהדר עם אחוז האי מקלוט, אי מיגון הכי גבוה ביחס לעיר, אבל המספרים הם בעוד שכונות כאלו. ואדי ניסנס הוא כמעט 100% דרך אגב, השכונה שהזכרתי מקודם, ובאמת המודל שיצר ראש העיר מניסיונו במלחמות קודמות, זה להכשיר את המקלטים, את החניונים התת-קרקעיים בקומות -3, -4, יאמר לזכות יזמים ובעלי בניינים פרטיים שהם נרתמו לעניין, כולל בשכונת הדר. כן ראינו שבגלל שזמן ההזקה במלחמה של איראן היה גרוסו מודו 10 דקות, אז באמת אנשים העדיפו לא לישון בחניונים האלה, אלא לצאת הביתה ולקפוץ. בדיוק. אז בהקשר הזה זה היה מענה. ברור שעדיף מענה זמין יותר בבית, בבניין, אבל חניונים תת-קרקעיים, דרך אגב, ראש העיר היום מנחה אותנו שכל התכנון, והיו לנו על זה גם מפגשים גם עם משרד השיכון וגם עם הוועדה המחוזית, זה שהתכנון יהיה תכנון חושב רישום ולא רק תכנון חושב שגרה, בין אם זה באמת לקדם ממ"דים עם תשתיות רטובות, ובין אם זה שהחניונים התת-קרקעיים ב-2- יכללו תשתיות רטוביות, הכנה לשירותים, לצרכי שהייה ארוכת טווח, רוחב כבישים שאף אחד לא דיבר על זה, ראש העיר ממש אומר, תחשבו על מה רוחב הכביש בפינוי בינוי כדי שיאפשר לי לפנות אוכלוסייה. גם בלי אישור מחודש, כל מה שאני מציע כאן זה מנגנונים קיימים, פשוט צריך לרצות. אני חייבת רק לתקן עובדתית את העניין של הניוד. תתני רגע את התיקונים שאת חושבת שנדרש, ואחר כך נשמע את החברים מלשכת עורכי הדין ואת הרעיון היצירתי שלכם. אוקיי, אני חושבת שהם גם ידברו על ניוד זכויות, אבל בסוף צריך להכיר... אל תגלי, אל תהרסי להם את ההפתעה. אני לא ארוס להם. חברי היה 5 שנים לפניי בתפקיד, ולכן הייתי מצפה שאת הרעיונות הגדולים שלו היה מיישם כבר אז, אבל, ויכול להיות שאם הם היו מיושמות אז, לא היינו נמצאים במצב שבו הוא מציע לנייד זכויות. הוא מציע לנייד זכויות. אבל מה שנקרא את הוויכוחים הפנים-עירוניים תשמרו לישיבות מליאה. זה עובד היום, צריך לעשות את זה היום. ההצעה היא לנייד זכויות לשכונת הסכם גג, שכולם, כל המגרשים בה, למעט אחת של מתם, שהוא לא בייעוד מגורים, עברו כבר דיונים להיתרים בוועדה המקומית, 2,500 כבר בבנייה, שאר 3,700 יחידות דיור הנוספות, שנייה לפני חתימה על היתרים כבר במילוי כלל התנאים, לכן אף אחד לא יפתח את זה מחדש. דרך אגב, ב-2019 כשהוא היה בתפקיד, אפשר אז היה, כי ב-2019 ו-2021 אז שווקו הקרקעות, ואז אפשר היה לפתוח את זה מחדש, גם כשפתחו את התב"ע מחדש. האופציה היחידה הנוספת של הסכם הגג, זה מש"א, בסיס מש"א, שאליו ניתן לנייד זכויות, שזה בסיס שאחרי סיור שעשינו עם רמי שמה, צפוי להתפנות אולי בעוד 15 שנים. למרות זאת אמרנו בואו נקדם בכל זאת תב"ע, כדי לראות איך אנחנו מזרזים. דרך אגב, יש פסיקה של בית משפט עליון, המש"א אמור לקלוט ניוד זכויות משטחים אחרים שהם לא מהדר. קרקע משלימה רמי, ואני חייבת לתקן, ישבנו עם ינקי גביט, יושב ראש רמי, מספר פעמים. זה נכון שבמסגרת הסכמי הגג הרי דיברו על מספר יחידות דיור שכל רשות מקומית היא תחת הסכם תקבל במסגרת קרקעות משלימות, והייתה תקופה שרמי בעצם אמרה אנחנו לא נטפל בקרקעות משלימות, אלא ניתן לכם את השווי כסף כדי שהם יתפקדו. רמי מאוד תמכו בזה, למרבה הצער דרך אגב, ועל זה שווה דיון אצלכם פה, האוצר סירב למנגנון הזה של שווי כספי, עינת מאשרת את זה, ולכן רמי חזרו חזרה אחורה ויצרו מנגנון אחר מאוד מאוד מורכב של שיווק אותם קרקעות משלימות בהנחות של 80%
לאותו או קרקע צמודת דופן או קרקע לא צמודת דופן, אבל שתהיה תחת אותו קו כחול. הסיבה שביקשנו ממנכ"ל משרד השיכון תקצוב לתב"ע להדר היא בדיוק כדי לבדוק במקומות שבהם אנחנו נראה שלא יהיה כלכלי לעשות את המיגון או את הפינוי בינוי בגלל גודל המגרש, היא באמת לייצר ולאתר את המקומות שאליהם כן ניתן לנייד את הזכויות או בשולי ההדר או בקרקעות אחרות בעיר חיפה. אנחנו בניגוד לטענות שלך לא שוקלים שיקולים מגזריים אלא באמת שיקולים גיאוגרפיים. לא בכדי ביקשנו את אותו תקציב לתב"ע להדר, ואני גם מאמינה שמשרד השיכון ידע להביא את התקציב הזה, שטוב שהיה מתוקצב כבר לפני 5 שנים, אבל אף פעם לא מאוחר מדי. תודה. תודה.